שאתה מאחורי הרובה, ממש פה, בוא. אני לא רואה אותו. הוא הפיל ממש פה מאחורי הרובה. מהר, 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 הנה, הנה, וואו! מה? תשמע, תצלול אחרי זה. הנה, אשכרה זה כן במים. איזה באסה. אני הולך להביא את זה. איך? אני הולך להביא את זה. איך אתה מביא את זה? תהיה לנו באסה לחזור. אוי! אם את נפלת. לא, לא, אל תביא את זה, אחי. בטח תפסיד עכשיו בגלל שבאתי. וואו, יש פה... טירוף. הלאה. הלאה. עכשיו בוא, איך תעלה מכאן? כמעט, כמעט. איך ירדתי לפה? אתה פשוט קפצת לצאת. יצאת אידיוט. לא, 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 וואי, כמעט נפלתי. הנה, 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 פה, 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 לפה, לפה. לפה, אליי, אליי. יואש! אומייגאד, לא, אחי. הלאה. עלית. בום, מחוות. אז בוא, יודע מה, יש לי רעיון. אחי, אחי, בוא, בוא. יאללה, סל המים, אני בא אליך. יש לך דלק? אני בא, אני בא. רגע, שנייה, אני חייב איזה משהו. נו, מהר, מהר, אין לנו זמן. די! אתה תתקע את הסירה עכשיו. מה? מה עשית? מה עשית? יש פה אנשים בבית הזה. הם פה, הם ממש פה, אחי. אתה תמות. הם על הדרך. בוא אליי, בוא אליי, מה אתה עושה? לא לבית הזה. הוא מחכה לי. הוא מחכה לי. זה אני אבריתי לו בראש קצת. שיט! פשוט מישהו בא אליי. יש אחד עליי, על הגופה שלי. הוא מחליק מחסניות. שזה היית אתה. זה אני, זה אני. עוד הפאק. יש עוד אחד, יש עוד אחד, הנה הוא על הגופה שלי. לא טוב, לא טוב. פאק יו, לא טוב. יצא נאב. במשחק כזה ש... הנה, נוסעים אליי. מישהו בא אליי. אני רואה אותם, הם באים אליי, אחי. הם ימירו אותך עכשיו. כשבעלייה הם ימירו אותך. נה, אז יש לי מתגלגל פה. כלום אחי, כלום. כלום אחי, כלום. שם אני לא מאמין אחי. איי איי איי, למה הקשבתי לך, תגיד לי. אחד מאלו תבחר. הכי פנימי. איפה שסימן? זה לא, לא, זה. זה הכי טוב, זה הכי טוב. סבב, סבב. ליד זה. עצור. מה? אני דרסתי פה מישהו. איפה הוא? לול. איפה הוא? אתה חי? כן, כן, איפה הוא? לא יודע, אבל אני מתחבא פה מאחורי הבניין. זה לא הוא, יש עוד אחד. הנה עוד אחד. כנס לבניין. לא, לא, אני מחוץ, אל תדאג.
בן, שבת, לא מדברים. הנה, בן אדם, בן אדם בצד שמאל. איפה? שמאלה, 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 שם, כן. ימינה. ככה. אני רואה, אני רואה, תהרוג אותו. יצאתי. הורדתי אותו. הרגתי. מת! איזה לול! Show me the way. הופה! הופה. תוריד את המכנסיים. כן, תוריד את המכנסיים ושים מייל. אוי, לא! אוי, לא! כוננות ספיגה. אני מתחיל לראות על הגשר סתם. תתחיל! יורים עליי! כן. תמשיכו לראות! לא, אני מת! אני מת. הרגו אותם! סע, סע, סע! תמשיכו! לא, לא, לא! תעצור! הם יצאו, הם יצאו, הם יצאו! תעצור, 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 תעצור! הם עומדים על הגשר כמו אפסים. מי יצא? מי יצא? הורדתי אותו, הורדתי אותו. אני. הלו, למה זרקתם אותי? הוא בא אליך. תעצור! הם פה שוכבים על הגשר עליי, לאפסים האלו. אני מסתכל עליהם, הם על הזה. בלי סולות, איפה נסע? אה, בבא נשאר שם. רק בבא גבר, לא זרק פה אחי. אני הולך לאסוף מהם דברים ואני נשאר פה. אחי, יש שם עוד מישהו שערה עליי. אז תיזהר. וואי, מה זה היה? What the fuck? מה ראית? אני ראיתי את זה. אני ראיתי את זה. איזה משחק, יואו, כוסמק. פשוט הופיע עליו ג'יפ.